הזאת, ויש טקסטים של שוברים שתיקה, וטקסטים של גישה, ושל יש דין, ושל בצלם, לנסות לערב את הקבוצות השונות בכתיבה באותה רמה בשביל כולם. שנות הכיבוש הארוכות באמת הציבו את המשפט הישראלי בחוד החנית של פיתוח המשפט הבינלאומי בדיני הכיבוש. החוק והצו המעצרים המנהליים בגדה קובע שהמפקד הצבאי מותר לו להאריך את תוקפו של צו המעצר ערב פקיעת תוקפו של הצו הקודם. וטענתי שחודש ימים לא יכול לחשב כערב. כידוע, היו כמה וכמה עצירים שנשארו במעצר מינהלי במשך שנים ארוכות, שנתיים ושלוש ואף חמש ושש ברציפות או כמעט ברציפות. אוניברסיטת תל אביב עסוקה במחקר חומרי נפץ. עושה את זה החוג לכימיה אורגנית, דוקטור מיכאל גוזין, בשיתוף פעולה עם חיל ההנדסה. והגנה אלקטרו-אופטית מטילים, במימון אלביט כמובן, בפקולטה להנדסה, פרופסור עדי אריאל. במחקר לייזר ורדאר בהגנה אווירית, בפקולטה למדעים מדויקים, פרופסור אברהם קציר. בטכניקות לאימון ציפורים וכלבים. במרכז המדהים שלא ידעתי על קיומו, המרכז ליישום התנהגות בעלי חיים למשימות ביטחון. נדבך אחר, כשאנחנו חושבים על שיתוף הפעולה של האקדמיה הישראלית עם הכיבוש. הוא ההתעלמות שלה ממה שקורה באקדמיה הפלסטינית. מתעלמים ממנה באופן מדויק ומכוון וטוטלי לגמרי כל, כמעט כל האקדמיים בישראל. כי אם הם לא היו מתעלמים מזה, הם לא היו יכולים להמשיך לדבר על ליברלי וחופש אקדמי וכולי. פשוט אז המילים היו מתפוררות להם בפה. מה זה ששת הימים? כבר 50 שנה אנחנו נשים במלחמה הזאת. אולי אפשר לשנות השם של המלחמה הזאת. מלחמת ששת הימים, מלחמת 50 השנה והיד עוד נטויה. כלומר זה ימשיך. או מלחמת 50 השנה שם זמני. הספר הוא 50 מושגים עדויות בעיתים של הכיבוש, והמחשבה הייתה שספרה 50 תהיה גם כאן. ואני אמרתי לו, בוא נכתוב רק כיבוש. זה מתקשר לדברים שאתה אומר, ש-50 שנה זה תחנת ביניים. אם הייתה לי איזושהי אשליה שהעבודה שלי כצלם עיתונות ופרסום הצילומי לאורך השנים האלה, יש להם איזשהו פוטנציאל לשינוי או אפילו לעורר דיון, לא שינוי. הבנתי שזה לא ככה. ומ-96 אני עובד ארכיון. זאת אומרת, אני אוסף מסמכים שמשלימים את הארכיון. אני לא יודע מתי מישהו יחטט בארכיון הזה ויקח אותו ברצינות, אבל זה מה שאנחנו עושים כרגע. גם העיתונאים, לצערי, גם האקדמיים וגם האקטיביסטים. אנחנו בונים ארכיון. בוודאי שהיינו רוצים שהכל יקרה, כל מה שאנחנו רוצים שיקרה, יקרה בזמננו. זה לא יקרה, אבל אנחנו מניחים איזושהי תשתית. ויהיה מי שימצא את זה, את הארכיון הזה, ויהיה מי שיעשה את הדברים, ואולי זה יהווה איזשהו מנוף לשינוי. צריך לבדוק את כל ההיסטוריה, ולכתוב אותה מחדש, לכתוב אותה גם עם הפן של היהירות ושל הגישה הקולוניאליסטית שכוננה בראש אלה שעשו את זה. זה מצב הערבי. מה שלא יעשו, הם על תקן חשודים. ואני חושב שזה הסיפור של האוכלוסייה הערבית. במשך 50 שנות הכיבוש. הם לא יכולים להביע סולידריות עם בני עמם, הם לא יכולים להגיש עזרה, הם לא יכולים לצעוק את כולם, הם לא יכולים להציג אלטרנטיבה אחרת. כל אלטרנטיבה היא מוכתמת בעניין שהם משתפי פעולה עם האויב, הם גיס חמישי. אני חושב שהאלמנט החשוב ביותר שלא דיברנו עליו, שהיא מאבק יהודי-ערבי, כלומר התחברות בין האנשים הטובים בקרב הערבים ובקרב היהודים זה דבר חשוב לשני העמים, גם לערבים בישראל טובים וגם ליהודים. את זה צריכים לראות יותר, לצערי לא רואים. אין לי צל של ספק, זה שיום אחד הכיבוש יסתיים.
מחסום חברתי! מרכז קליטה הוא מחסום חברתי! מרכז קליטה הוא מחסום חברתי! אני גרה במרכז קליטה מבשרת, והם רוצים לסגור אותו. ואז שאלנו למה הם אומרים שרוצים לבנות בתים לעובדי סוכנות. זאת אומרת, בגלל שהעשירים לגור שם, אני צריך לפנות אותם, אני צריכים לצאת משם. עכשיו הם רוצים להחזיר אותנו, אם זה לבאר שבע, קריית גת, אשקלון, צפון, איפה שהם צריכים, פשוט הם צריכים את המקום. כאילו, ככה זה, כאילו, כמו חפצים להעביר אותנו ממקום למקום. אנחנו פשוט במחנה שלא יכולים להתקדם. אנחנו הצעירים רוצים ללמוד. רוצים להתקדם, אבל אין לך אפשרות. המבוגרים, אין לך הרבה זמן, הם רוצים לראות. אנחנו עדיין תקועים, למרות שזה מדינת ישראל או ארץ ישראל, אנחנו עדיין במחנה. גם אנשים שהם יכולים להיות אפילו 20 שנה בארץ, הם עדיין מטופלים על ידי משרד הקליטה, כאילו שכל המשרדים האחרים לא רלוונטיים. שאלת הקליטה, באמת כמו שאדוני אומר, זה שאלה על החודש, חודשיים, שלושה חודשים הראשונים שהבן אדם מגיע לארץ. אנחנו מדברים על משרד קליטה ככתובת לאנשים שנולדו בכלל בארץ. עד שהמדינה לא נותנת את הפתרון, אי אפשר לקחת את העולים האלה ולפנות אותם בגלל שיקולים, נניח, אני יודע, נגלניים. לאוכלוסיות היותר בעייתיות, לקשישים הרבים שיש להם גם בעיה להסתדר, ולצעירים, לקשישים אומרים, לכו למרכזי קליטה אחרים, ואם לא תסכימו מיד, תמצאו את עצמכם ברחוב. לצעירים לא מציעים למעשה כלום. בנושא מבשרת, אנחנו לא הולכים ולא נעשה, ואין לנו שום כוונה לזרוק אף אחד. בעצם מה שקורה בוועדה או בכנסת, זה לא אותו דבר. שם יכול להגיד מילים נחמדים, כאילו עוזר לנו, אבל מבפנים הוא בא, כאילו שולח את העובדים, את העובדים שלו בעצם, לא לצעירים, כן? למבוגרים. הולך ואומר להם, אם אתם לא עוזבים את המרכז קליטה, אז אתם כבר יזרקו אתכם לרחוב. אומרים לצעירים, יתנו להם 1,500 שקל כל חודש, וישכרו דירה. אני אגיד לך מה, אין איזה בית ב-1,500 שקל בישראל. ויש אנשים מבוגרים, אנחנו ביקשנו שיתנו להם, שלא יעבירו אותם למרכז קליטה, שלא יעבירו אותם, פשוט שיתנו לנו את מה שמגיע לנו. אנחנו גם לא רוצים לגור במרכז קליטה, זה לא חיים לגור במרכז קליטה. הפתרון הוא דיור קבע, ולא עוד מרכז קליטה אחר. אני יש לי תואר ראשון למשל, אוקיי? באתי מאתיופיה לפני 3 שנים. התואר שלי תופס גם בישראל, אבל אני לא יכולה לעבוד בזה. גם בגלל שאני אתיופית, בגלל שאני שחורה. ואנחנו רוצים שכולם יתייחסו אלינו כמו כל הישראלים. כל הישראלים, אנחנו בני אדם כמו הם, יש לנו אותו דם. פשוט האור שלנו שחור, זה מה שיש. למה לשבור שתיקה? כי אני עברתי תהליך בצבא. אני באתי ממקום, ממחשבה, שזה לא יכול להיות שאנחנו עושים משהו לא בסדר. כאילו מה, אנחנו מדינת ישראל, אנחנו עושים משהו רע, זה לא הגיוני. ואז אני הגעתי לשטחים, ראיתי מה תכלס נעשה שם. לא די בכותרות ובכעסים שנצברו עד כה. יצאו שוברים שתיקה בסבב עדויות בתל אביב, שנמשך כ5 שעות. העדויות הוקראו בין היתר על ידי דמויות ציבוריות. שוברים שתיקה נחושים להמשיך להציב לנו מראה שחורה מול הפרצוף. זה לא מקרה נעים שיכנסו אליך באמצע הלילה הביתה, ופתאום הילדים שלך בוכים ומפוחדים, וכולם מפוחדים, ופשוט מרימים לך את כל הבית. לאט לאט אתה מבין שמשהו קורה שם לא בסדר. אין שם באמת משהו שאתה מרגיש שעכשיו אני מגן על מדינת ישראל. שוברים שתיקה הוא ארגון אנטי-צהל שפועל בארץ ישראל, במדינת ישראל, בעולם, כדי להכפיש, להשמיץ, לזרוע שנאה. אני חושבת קודם כל שזה חיילים שלנו שיש להם צורך לספר מה הם ראו ומה הם עשו, ושהם מתנגש אצלם בפנים השליחות והמחויבות הלאומית שלהם עם המשימות הלא אנושיות שהם נדרשים לבצע. צה"ל הוא צבא מוסרי, הוא הצבא הכי מוסרי בעולם. כשבצהל קורה משהו לא תקין, המערכת יודעת לטפל בזה. והיא מטפלת. חיילים נשלחו לכלא, חיילים הודחו מיחידות, חיילים הוצאו מהשירות.
הטענה המרכזית שלי שהם שקרנים. לא, אני לא באמת חושב שיכול להיות דבר כזה כיבוש נאור. אתה חייב להשתמש בהמון אלימות כדי להחזיק כל כך הרבה אנשים במצב הלחוץ הזה. וכשלוחצים על אנשים, הם לוחצים בחזרה. וזה גורם לך ללחוץ עוד יותר חזק ועוד יותר אלים ועוד יותר קשוח ועוד יותר אכזרי ועוד יותר חונק. ואז הם מגיבים, כי כל אחד, אף אחד לא רוצה להישאר חנוק. הארגון עצמו לא מייצר איזושהי אווירה של יורים ובוכים? אז אני חושבת שממש לא. אני חושבת שצעד ראשון כדי לסיים את הכיבוש זה להנחיח אותו ולהביא לכך שהציבור בישראל יזכור שיש כיבוש ומה הכיבוש עושה לנו. זה התקווה למוסר בארץ ישראל, שאנחנו עכשיו מאבדים את זה, לא רואים מה שאנחנו עושים לאחר, האחר לא קיים, והם אומרים לנו, יש אחר, הוא כאן והוא סובל בגללנו. בכלל, ביקורת עצמית היא דבר מאוד מאוד חשוב. לדמוקרטיה, לגוף, לבן אדם, ובטח לארגון גדול כמו מדינה. בין מקריאי העדויות היה גם בומה אינבר, אב שקול ליותם שנהרג בלבנון. בומה ביקש להקריא עדות של לוחם גולני, כפי שהיה בנו. פתאום אני מקבל את העדות הזאת, שבן אדם שמספר מה שקורה במחסום הזה, שהוא מספר איך הם התעללו בפלסטינאים, וזה מחסום שנועד לפגוע במרקם החיים של הפלסטינאים. ואני כל הזמן, יש לי בראש איך יותם היה מתמודדת עם העמידה במחסום הזה, עם ההתמודדות עם אזרחים. וזה מה שמביא אותי היום הנה, להקריא את העדות, ואני מקריא את העדות בשמו, לא בשמי. בסולידריות עם תושבי עזה, אשר נמצאים בחשיכה, ניסו פעילים ופעילות לשלוח מסר של אור ותקווה על העזתים, שבימים אלו ישראל החלה לצמצם עוד יותר את הקצאת החשמל בעבורם. אנחנו עומדים בסולידריות עם התושבים שהשמיים שלהם חשוכים, הבתים שלהם חשוכים, אין להם חשמל, ומאירים את השמיים בעצם בתקווה שהקריאה הזאת תהדהד גם במסדרונות הממשלה, יחד עם העצומה שיותר מ-3,000 אזרחים כבר חתמו ושלחנו. אנחנו בעלי כוח כאן, וגם אנחנו בעלי אינטרס. והאם האינטרס שלנו להמשיך ולהקשות על חיי האנשים שגרים פה בגבול לא כל כך רחוק מכאן? עד כה זכו תושבי עזה בקושי ל-6 שעות חשמל ביממה, והקיצוץ הצפוי הולך לפגוע גם במעט הזה, מה שיחריף את המשבר ההומניטרי ברצועה. איך אפשר לחיות בלי חשמל? זה זכות בסיסית של בני אדם. ומה יוצא מזה שאין להם חשמל? מה? איזה היגיון? איזה מחשבה לטווח ארוך? זה שאי אפשר לטהר את השפכים, זה גם נכנס לים התיכון. והים התיכון הוא זורם גם פה, זה הים של כולנו, זה יפגע בכל התושבים. אי אפשר להגיד זה נמצא שם, אנחנו לא רואים, לא שומעים, אז זה לא פוגע בנו, או שזה לא קורה. זה קורה, זה פוגע בהם וזה יפגע גם בנו. אז אבו מאזן ביקש, אני מעריכה שיש איזו בקשה אחת או שתיים שאבו מאזן ביקש, שביבי לא נענה לו. הוא לא חייב דווקא לזה להיענות. ישראל בוחרת למה להיענות ולא. זה שהפלסטינים רבים ביניהם? גם היהודים בישראל רבים ביניהם. מה, כל הפלסטינים עשויים מקשה אחת? הם לא בני אדם, הם לא חברה מגוונת. פלסטינים הם חברה ככל חברה, היא חברה תחת דיכוי. ומי שיש לו את המפתח של הדיכוי ישראל, זה ועוד איך האינטרס שלנו? לייצר שם חיים טובים לאנשים שחיים שם. אני מקווה מאוד שתוך כדי מלחמת הישרדות שלהם, הם בכל זאת רואים שיש פה אצלנו גם אנשים שמנסים לעזור להם וחושבים עליהם. לי יש את הפריבילגיה להתייאש, להם אין פריבילגיה להתייאש. אני חושב שכן חשוב שיהיה תכנים דתיים, אני חושב שגם צריך להכיר את הצד הדתי, אבל לא צריך שזה ישתלט. תראה, אני לא מבינה מה כל כך ההתנגדות. לא מלמדים פה דברים רעים, לא מלמדים פה דברים בשפייה. בסופו של דבר, אנחנו מדינה יהודית. זה כן חשוב להעביר את המסורת היהודית וכאלה, אבל יש דרכים לעשות את זה, ועכשיו עושים את זה עכשיו במערכת החינוך. די בושה וחרפה. זאת אומרת, אנחנו חיים במדינה שמערכת החינוך שלנו מושלטת על ידי
שר חינוך שמאוד מאוד מנסה לדחוף תכנים דתיים בכל הזדמנות שנקראת בדרכו. אני לא רוצה עכשיו שתדחפו לי תכנים דתיים ל... יש סיבה שבחרתי ללכת לבית ספר חילוני. כתרבות, יש שם דברים נפלאים, יש שם דברים נוראים. כתוב שצריך לסקול הומואים. כתוב שאישה היא דרגה זין. התורה זה לא משהו רע, זה לא משהו של שנאה, זה משהו של כל כך המון אהבה. אני חושבת שהחינוך הוא טוב גם דתי וגם זה, אבל לא בהגזמה. אני לדוגמה לומדת תיאטרון ואני לומדת מיתולוגיה היוונית, אוקיי? ולא קרה לי כלום. לא הפכתי להיות מאמינה באלילים ולא הפכתי לשום דבר. מה שמשרד החינוך עושה היום, לפי מה שאני הבנתי, זה מנסה לא להחדיר את זה כתרבות, לא ללמד את זה כתרבות, אלא ללמד את זה כאמת. ילדים בגן שאומרים להם, תבנו בית מקדש לשיר. כאילו, נראה לי בעייתי קצת. מוקדם מדי. כי זה גיל שהם הכי מושפעים ממה שאומרים להם. ספציפית, בהקשר ההיסטורי, אפשר רצוי ומומלץ לדבר על הדברים האלו. זה לגיטימי לדבר על ירושלים, על גבול מסוים, כי יש גבול של ציונות, של ירושלים עיר בירה, יש לה משמעות בשבילנו. אני חושב שהגבול הזה עובר שאתה דוחף את בניית בית המקדש לשם. שיתנו לילדים בחירה, שיהיה לזכותו המלאה להכיר את שני הצדדים. אם אתם אומרים שיש כפייה דתית, להוציא מהילד את התכנים הדתיים זה כפייה חילונית לכל דבר. גם אם הוא בא עם בית הכי חילוני, והוא בעצם שומע את הערכים האלה שהם מתבטאים בכל מיני אופנים, מהמקרא, מהתורה, זה נותן לו איזשהו ערך מוסף. הילדים הם מגיעים ממשפחות חילוניות ואף אחד לא שאל אותם אם הם רוצים את ההורים, אם הם רוצים שזה מה שהילדים ילמדו וזה מה שהם יעברו את האינדוקטרינציה. מבחינתי מכיתה א', ב', ג', ד', ה', ו', יסודי, ילדים יהודים צריכים להרגיש שייכות לירושלים. לדתיים יש את הלגיטימציה לכפות את הדת שלהם עלינו, ולחילונים אין את הלגיטימציה לכפות את החילוניות שלהם על הדתיים. לדתיים עדיין יש יותר כוח בעניין החלטות ובפוליטיקה. אם אני רוצה לנסוע מאשקלון איפה שאני גר, לנסוע לתל אביב בשבת, אני לא יכול. אני רוצה לקנות לעצמי אוכל, שתייה, אני לא יכול כי יום שבת. אני הייתי מורה, אחד הדברים שאני הרגשתי במערכת החינוך כפייה חילונית, זה שהרבה פעמים לא נתנו לי לדבר דווקא על הנושאים האלה, לא נתנו לי להביע את עצמי בתור חרדית. בשנים האחרונות מתקיימים מפגשי דיאלוג רבים בין ישראלים לפלסטינים לסיום הסכסוך. באחד מן המפגשים הללו, שאלנו על סוגיית ליבה אך לא כל כך מדוברת, זכות השיבה של הפליטים הפלסטינים. לא מזכר לזכות השיבה. אני לא חושב שכדאי להזכיר, ואין צורך להזכיר את זה. צריך לדבר על הכל, כי צריך לפתור. אם זה, יש צד שחושב שזה בעיה שהוא רוצה לדבר עליה, אז מדברים. انا بشوف انه اللاجئين هم اصلا اساس القضيه وبنفعش نحل قضيه بدون الاساس تبعها انا عائلتي من يافا ولازم نرجع على يافا لانه هي بلدي بس انا ما عندي مشكله انه اعيش بيافا بين يهود بس بتحت مصمم فلسطيني ما ودي لي كشه لاسكين شهم כמו שרבם רוצים לחזור לגמרי לכל הגבולות וכל ה כאילו מלפני שהוקמה המדינה اللي له حق اتاخد من ناحية الأراضي اللي هون من ناحية اتخذ بيته من هون إنه لازم يرجع الحق يعني بالأول لهاي الناس والناس اللي لها حقية يعني هسا مثلا أنا من وين؟ من بير السبع مفروض أنا أرجع بير السبع طب أنا ليش ساكن بمخيم في نابلس يعني؟ أبوي من بير السبع أنا مولود هناك ولي عماتي موجودات لليوم هناك إيه يخزروا بليتين يخول؟ إيه يخزي يشفي على خبرة إسرائيلية؟ لا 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 أين مكون؟ אבל בוא נדמיין שמשהו כזה קורה, אם זה יקרה. הם יזרקו אותנו לים. אתה יודע את זה? הם יהיו פה רוב, יזרקו אותנו לים. לדעתי לא יהיה כמות גדולה של אנשים, וזה יהיה בסדר גמור, זה לא יגרום לשום זעזון מכל סוג שהוא. אני בעד. כשמדברים על זכות השיבה, הנושא מעלה רגשות רבים וסותרים. אך מה שבטוח, אין הסכמה איך השיבה תיראה.
החזרת הפליטים תהיה רק בשטח של הפלסטין, שתוקם המדינה הפלסטינאית. ואני חושבת שאם מישהו מדבר פה בארץ מהממשלה שלנו ומפחיד את האנשים, זה ממש סתם הפחדה. אני שמעת על הגלב בדום אבא. يعني يرجعوا على الضفة إذا بدهم يرجعوا غير هيك لا يعني عيافة حيفة لا هاي كلها دولة إسرائيل إم زي عمود البسيس هومانيتاري نניח יש משפחה שנפלטה מיפ ומה שנשאר מהנה זה זקן וזקנה שרוצים לבוא כדי שיוכלו לקבר כאן אז יכול להיות שבמדים מסוימים זה יהיה לגיטימי לחשוב על זה ולפתור את זה عمرك رحت على المخيم انت راح لما تروح على المخيم راح تشوف كميه الفقر لما تروح على المدن اللي فيها لاجئين والفلسطينيين اللي مشتتين راح تشوف قديش في فقر فلما يرجعوا كل شيء راح يعني كل شيء راح يتصلح من فقر من تعليم كل شيء راح يرجع تمام עם הקמת המדינה קלטנו מאות אלפי, מיליוני פליטים יהודים מכל המדינות. זה משהו שאנחנו מנסים בו. את אותו תהליך אפשר לעשות בצורה מסודרת, בשיתוף עם הפלסטינים. יש מקום ליישב אותם. אפשר לבנות שכונות, אפשר לבנות יישובים. הרי אין שום דרך שמיליונים יכולים לבוא לגור פה ואנחנו נשמור על הצביון היהודי. הקריטי למדינת ישראל, מאחר וגילינו שיהודים זה לא התחביב של רוב העולם. אי אפשר שיחזור הרבה, זה בלתי אפשרי. למה? כלומר, רק בגלל שיהיה רוב אתני לקבוצה מסוימת? כן. אם אנחנו מדברים על שתי מדינות לשתי עמים ונכנסים למדינה היהודית שתקום או שתישאר עוד מיליון פליטים פלסטינים, תאר עצמי שהם לא ירגישו חלק מהמדינה, תאר עצמי שיהיה הרבה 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 מאוד התנגדות מהצד היהודי. كيف تؤثر عودة اللاجئين عن المجتمع الإسرائيلي؟ يؤثر إيجابياً يؤثر إيجابياً إذا أنتوا بدكم ترجعوهم وبدكم يعيب من السلام فهم مش راح يسووا إشي بس طول ما هم برا يعني مش راح يعمل سلام ولا راح يكون في أمن ولا راح يكون في إشي أنا رواه أربعة لموت يخوها لكروت بس كنت شاتة تميمة عديف אבל צריך לתת להם משהו, הם לא יכולים להישאר פליטים לתמיד. מה שבטוח, סוגיית הפליטים לא תיעלם ללא פתרון. וכעת נשאלת השאלה, איך ומתי ישראל תכיר בנכבה ותאפשר מימוש מוסכם של זכות השיבה למען פתרון של שלום וביטחון אמיתי לכולם? Fidel Amir, together with other families, is about to return to his house in Sarora. During the past month, a coalition between Palestinians, Israelis, and international activists have set the Samud Freedom Camp, clearing rubble from the abandoned caves and reconstructing the road in order to make it possible for the families to come back to their homes. We believe after years of struggle that unity is one of the conditions in order for us to achieve our goals and our dreams. And so since then we joined forces together in order to create this camp that we call it Samud, means steadfast in Arabic, working together with the local communities here in South Hebron Hills in order to help them return to their land and also to send message of non-violent and joint non-violent struggle in order to win against the darkness. That's what we do. I really think the most amazing thing that's come out of this is the community. It's been phenomenal to see Palestinians and Israelis and internationals really spending every waking minute together and living together, made meals together, we've slept together, we've been under the stars together, we've resisted together, we've learned from each other, we've learned Arabic and Hebrew and English, and we've really gotten to know each other and to fall in love with each other, I think. And that's something they would say dofen. It's beautiful to be a part of that. Palestinians, many Palestinians are great people, and they want peace, and they want their story to be known. They have very hard hardships through the occupation, and I think many Israelis need to know that and get together until we'll solve this problem, because otherwise there's no solution and two nations are suffering. Sarora is one of 12 Palestinian communities in the South Hebron Hills, which was evicted in 1999 when the IDF declared their land as firing zone 918, a military zone for training and exercises that has not been used for this purpose ever since it was declared. Sarora is example for resisting
for many Palestinian villages in South Hebron or in Area C itself. And Sarura is an example. If the people tomorrow stay in Sarura, the owners of the land, if they stay with their families here, that means we succeed for one power. Here we do peace. We didn't wait for the governments to sign the deals for peace or sit down on the negotiation tables and then blah, blah, blah all the time. Then they back and nothing happened. But here we doing peace